אגב, זה גם יכול להחזיר גרושים מהזקות האלה? זה יכול לגרום להם לבטל את הגרושים? אינני יודע. האם אפשר לקחת ממני את השטות הזאת? יש פה באולפן? שארטיק פה... תודה רבה. בכל זאת, אנחנו מעלים... אנחנו נשים פה לנהי מלחמה, אתה יודע, זה לא... אתה חוזר נייס גיא. מואב ורדי, אתה שחררת לכאן בחצי שעה, אנחנו נדון בזה יותר מאוחר. זה העייפות של ההנהגה הישראלית. ראשית, בואו נקדם לך את... אמר הדרג הצבאי עם הסכין בין השיניים. חברים, בואו נעזור להיות רציניים. הצטרף לנו מי שהיה סגן שר הביטחון, דוקטור אפרים סנה, וסגנית שר התחבורה, חברת הכנסת חוטובלי. סגנית השר עדיין בפועל, אני לא יודעת. לא, את לא פותרת אותה. ראשית, מילת תנחומים שלך על עמיתך דני דנון, שאיננו איתנו יותר מבחינה תפקידית, לא מבחינה אישית. התנחומים הם לשר הביטחון שאיבד את סגנו. יצליח לתפקד לא דני דנון? ולמערכת הביטחון, לא? אתה מנוע מלהשיב. אז לפני הכל, ברשותכם. יש חשש שכן. יש חשש שהוא יצליח לתפקד, כן. לפני הכל מואב, עדכון שלך, להפסקת אש עליה בישרת כאן אתמול ברוב פאר והדר, ואנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים. כן. תראו, הקבינט, אני לא יודע, אנחנו לא יודעים מה יצא, מה הוחלט בקבינט. נגמר באחת בלילה, נאמר? נגמר ברבע לאחת, או משהו כזה. 21 בלילה. אנחנו, וגם, א', השרים שומרים על שתיקה, וגם בעצם מוקדם עוד בבוקר. אבל אני כן יכול להגיד עם מה השרים נכנסו לישיבת הקבינט הזאת, ומה היה על השולחן. למעשה, יש פה איזו סתירה. אומר ביבי נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, אומר אתמול במסיבת העיתונאים, שחמאס מאלץ אותנו להרחיב ולהעמיק את הפעולה. ומכאן הוא אומר בעצם, אנחנו נצטרך לקבל החלטה על פעולה שהיא מעבר למה שראינו עד היום. מצד שני, נתניהו לא משנה ולו במילימטר את יעדי המבצע, שהם בסך הכל, במרכאות או בלי מרכאות, בסך הכל, להשיב את השקט ולפגוע בחמאס. שזה היה נכון גם בדיוק 12 שעות קודם. מה על הפרק? כמובן, כל הזמן כניסה קרקעית על הפרק, אבל עוד יותר מכך, איזשהו ניסיון להגביר את התקיפה האווירית או את הפעולה הצבאית, מבלי להתחכך בהרג של חפים מפשע, ומבלי להסתבך בכניסה קרקעית שהתחילתה, אתה יודע, ואת סופה לא. עכשיו עוד דבר, ברקע כל הזמן נמשכים המגעים כן לנסות ולחבר את הסיפור הזה לאיזושהי הפסקת אש, והאינטרס הישראלי, למרות הצורך להגיב, ואני אומר את זה מידיעה, זה לא הערכה, האינטרס הישראלי היה ונשאר לגמור את האירוע הזה, או כמו שאתה בטח יודע, בסוג הפעולה הזאת. זאת אומרת, לא להרחיב את זה עכשיו לכניסה קרקעית של שבועיים, לא של שלושה ולא שיותר. אני כן אגיד בסוגריים דבר אחד, שאור מכיר את זה מהצבאי, אני אתן את זה איך הדרג המדיני מכיר את זה. יש את סיפור המנהרות, לא המנהרות שהציבור לא יתבלבל, לא המנהרות שתמיד דיברנו עליהן. לא מנהרות ההברחה בציר פילדלפי, אלא המנהרות החטיפה והטרור. נכון, המנהרות שהחמאס חופר מי... נכון, אתה נביא כאן איש שטוען... זה שטוען שהוא דרך לטפל במנהרות האלה, שהציע לפחות הצעה. אז בקצרה, הנה הסיפור. המנהרות הללו שחופר חמאס, שכמו עם צהל גילה שתיים מהן גילינו, נכון? כן, כרם שלום זו השלישית. כרם שלום זו השלישית, נכון. המנהרות האלה, שלוקח לפעמים שנתיים או שלוש לחפור אותן, היכולת שלך לגלות אותן היא מאוד קטנה, מכיוון שפתח הפיר הכניסה אליהם בשטח של עזה ובאזור שלא קל לך לאתר, יש לדעתי, אורי, תקן אותי, משהו כמו 10 מנהרות, פחות או יותר, שעד היום התגלו 3. עכשיו, למה זה איום? זה איום אסטרטגי יותר מהטילים. מכיוון שטיל יש לך כיפת ברזל, וכשהוא פוגע, פוגע משפחה ברגע שיש נערה, אתה מחדיר חוליית מחבלים. אנחנו זוכרים את גלעד שליט, שמע. עזוב גלעד שליט. אתה מתעורר לבוקר אחר לגמרי. עזוב, מה עם העלות? אתה בפיגוע מיקוח. אתה עם חוליית מחבלים בתוך קיבוץ בעוטף עזה. זה איום אסטרטגי. ההבנה היא שמה שנאמר לדרג המדיני, מה שצהל אומר לדרג המדיני, או חלקים בצהל אומרים לדרג המדיני, וכאן אני עובר לדרג המדיני. יש חלקים בקבינט שאומרים, זה ההזדמנות לטפל במנהרות האלה, להיכנס לשבוע, לא יותר, אף אחד לא מדבר על כיבוש עזה, כן? נאמר 3 קילומטרים, אבל אתה יודע, גם בתוך... שני קילומטר, לדעתי, אור מבין בזה יותר ממני. 2 קילומטר, משהו כזה, להיכנס, לטפל בזה, לצאת, אי אפשר לטפל בזה מהאוויר, אתה מפציץ את המנהרה, הם עושים בייפס, אתה חייב להגיע לפיר, לא משנה. וזאת הדילמה, האם ללכת לנצל את המצב שכבר נוצר בשביל לעשות מבצע של נגיד שבוע ולהיפטר מהאיום אסטרטגי הזה שנקרא מנהרות, לא יודע אם להיפטר אבל לטפל בו משמעותית או לא, אבל עדיין יעלון ונתניהו הנטייה שלהם היא להימנע מפעולה קרקעית רחבה. השאלה היא כזאת, האם אתמול בערב... האם משהו השתנה במשוואה ישראלית? נכון, השאלה היא האם אתמול בערב הצליחו למצוא, הדרג המדיני הצליח למצוא איזושהי דירקטיבה לצבא
שייתן תחושה גם אמיתית וגם ציבורית שעושים משהו שהוא יותר ממה שקרה בגלל שחמאס הפר את הפסקת האש, מבלי להתחכך בדברים שמנוגדים לאינטרס של יעלון ונתניהו. אני אתן לך דוגמה באמת, אני אתן לכם דוגמה באמת איך זה מתנהל ממה שאני מבין מהצבא על הדו שיח בין הדרג הצבאי לדרג המדיני. אנחנו תמיד מדברים על קבינט 7 שעות, 6 שעות, על מה הם מדברים שם כל כך הרבה? אז מגיע למשל אלוף פיקוד דרום, אלוף סמי תורג'מן לקבינט, ואומרים לו מה אתה רוצה לעשות? הוא אומר אני רוצה להרוס את אותן מנהרות. כמה מנהרות? נאמר 10 או יותר מנהרות. כמה זמן זה ייקח? שבועיים, 3? לא יודע. יהיו הרוגים במבצע כזה? יכול להיות. זה יפסיק את השיגורים? לא, זה יכול להגביר את השיגורים בזמן שנהיה ברצועת עזה. אז באמת רמת החקירה של נתניהו ויעלון גם לקצין בדרגת אלוף, לאלוף פיקוד דרום, היא כזו שבאמת זה מאוד נראה שמאוד מאוד זהירים, לא רוצים לצאת לפעולה שלא יודעים איך לצאת ממנה. ממש ככה. אבל השאלה כאן בנושא המנהרות היא לא זאת. היא לא אם זה יפסיק את הירי טילים, זה לא יפסיק את הירי טילים. זה יפסיק את האיום, קוראים לזה איום אסטרטגי, בואו לא נבלבל את עצמנו, זה לא איום אסטרטגי על מדינת ישראל, אבל זה איום... לא, התכוונו להגיד שזה איום יותר משמעותי מהטילים. איום מאוד משמעותי, יציאה של 15 מחבלים 200 מטר מגדר של קיבוץ או מושב, זה איום, זה בעיה... שלום, דוקטור חברת הכנסת, סגנית השר חוטובלי, ראשית, תגובה שלך על מה שמתרחש... פוליטית בזמן מלחמה, אני לא זוכר תקדים לדברים כאלה. מילה אחת, שעוריה. אני פשוט חושבת שמה שנעשה... אני חושבת שאתם מכוונים לשעוריות מהכיוונים של המשרד. לא, אני חושבת שאנחנו מדברים בדיוק על אותו דבר, אני לא יודעת לשעוריה פוליטית. אני רוצה רגע להגיד בכל זאת מילה מהותית, ואחר כך נעבור לשעוריה הפוליטית. מבחינה מהותית, אני הובלתי דווקא קו שהוא מאוד מאוד שונה מחבריי בימין, או לפחות מי שמחזיק מעצמו ימין בתקופה הזאת. אני לא חושבת שהיה נכון להרחיב את המבצע הזה לפעולה קרקעית, ואני אסביר למה. בניגוד לחומת מגן, שבה החליט ממשלת ישראל, אריק שרון, אחרי באמת סדרת פיגועים איומה, לשנות את כללי המשחק ולשהות רשמית ביהודה ושומרון, כאן אין כוונה כזאת לממשלה. כלומר, אין כוונה לממשלה, כמו שאומר ליברמן בהצהרות חסרות כיסוי, אנחנו עכשיו נכבוש את עזה ואנחנו נשאר בשטח. מאחר ואין זאת הכוונה, ממשלת ישראל בעיניי לפחות צריכה ללכת על יעדים אחרים. והיעד שאני מציבה לעצמי הוא יעד מדיני של ניתוק הקשרים הכלכליים עם עזה. מדינת ישראל היום מסתכלת... לסיים את ההתנתקות של 2005 בעצם. אתה יודע, התנגדתי להתנתקות, אבל בטח לא יכול להיות מצב שבו אנחנו משלמים פעמיים את המחיר. גם פינינו שטח, גם נסוגנו לקו הבינלאומי, עקרנו יישובים, וגם בסופו של יום אנחנו חוטפים טילים. להפסיק את כל הקשר האזרחי כלכלי, לפתוח להם את המצור, אבל גם להקים המצור. עכשיו רגע, עכשיו אני לא בעד הסרת המצור כרגע. מבחינה בינלאומית, מבחינת המשפט הבינלאומי, אין שום בעיה. זאת אומרת, אנחנו חיים באיזו קונספציה שגויה שישראל מחויבת לעזה. ישראל לא מחויבת לעזה על פי שום אמנה בינלאומית. וכאן חשוב להגיד, העובדה שאנחנו מתחזקים את המחרטות בעזה, שמייצרות את הקסמים שיורים עלינו, בעיניי זה מצב אבסורדי. אתה יודע, התקיים כאן דיון סערורי על זה שאחרי שחמאס יורה ופוגע בקו החשמל לעצמו, אנחנו צריכים עוד לשלוח אנשים משלנו טוב, אני רוצה לשאול אותך רגע, זה נראה לך הגיוני שבזמן מערכה, בזמן לחימה, שנופלות פה רקטות, יש פה שר החוץ של מדינת ישראל מנהל מדיניות חוץ וביטחון שונה לגמרי מראש הממשלה? כולל מסיבת עיתונאים שמסבירה למה מדיניות הממשלה היא לא טובה. אם אני חמאסניק שרואה את זה, אני אומר יופי. עכשיו הבאת אותי לשעוריה פוליטית. זה בעיניי באמת דבר חסר תקדים, כמו שאמרתם. אני חושבת שאנשים, כמו השר ליברמן, היה ראוי לפני דני דנון, אגב, שראש הממשלה יפטר אותם. אם אתה שואל אותי מה שראותי... צריך לפטר את ליברמן לדעתך. מבחינתי, כן. אני אסביר גם למה. מדובר באדם, בניגוד, נגיד, לדני דנון או אליי, שאנחנו סגני שרים, לא יושבים בקבינט, לא חלק מדרג קבלת ההחלטות, עדיין נדרשת מאיתנו אחריות, כי אנחנו חלק מהממשלה. יושבים כאן אנשים שהם חלק ממנגנון קבלת ההחלטות ותוקפים אותו תוך כדי תנועה. זה דבר שלא היה מעולם, ואני גם חושבת שהוא פשוט מנוגד לרעיון נשיאת האחריות. אם אתה שר חוץ בממשלת ישראל, תיסע באחריות של קבלת ההחלטות. או תתפטר. אם אתה לא מכבד את ההחלטות האלה, תתפטר. אבל את אומרת, גם במחיר פירוק הקואליציה או קבלת מפלגת העבודה, שאנחנו יודעים כמה עמדתך מנתן מנוגדת של פה נציג שלה. יש עוד אלטרנטיבות לפני מפלגת העבודה. החרדים בהחלט יכולים להציע עקרוני. אם המשמעות היא הליכה לבחירות, אני חושבת שאפשר ללכת לבחירות, אבל לא יכול להיות שממשלה תתפקד בצורה כזאת שבה לא רק יורים לו בתוך הנגמה שלה, נתניהו מותקף מכל עבר מחברי הקואליציה שלו. אני חושבת שחלק מהקו הממלכתי שאני נקעתי בו קשור לעובדה. אגב, מירי רגב, מה עמדתך לגבי מה שהיא אומרת? אמרה דברים מאוד דומים למה שדני דנון אומר.
אפשר באמת לשים אותם בעיניי לפחות על הצד החסר אחריות במפלגה שלי. אני אומר דברי ביקורת על חבריי במפלגה, אני יודעת, זה לא דבר פשוט. יש רגעים בחיים הפוליטיים שבהם צריך להיות ממלכתיים, ואני חושבת שהיה צריך כן לכבד את החלטה של ראש הממשלה לא הולכת לכניסה קרקית, בוודאי שאתם לא יושבים בקבינט ולא שומעים סקירות ביטחוניות. עכשיו, להגיד לך שלא היה שלב שגם אני הרגשתי בין עם אזרחית ובין עם חברת ממשלה שיש כאן בעיה בצורת התפקוד של הממשלה, כן, אבל הצורה הפרועה שבה האנשים האלה הגיבו ציבורית, אני חושבת שזה דבר לא נכון. אז אני סגן השר לשעבר, סגן השר הביטחון לשעבר וחבר כנסת לשעבר, אבל דוקטור בהווה, אתה מצד אחד אתה אומר שכניסה קרקעית היא טעות, ואתה אומר, אתה אומר שהממשלה הזאת אין לה שום כיוון, לא בשלום ולא במלחמה, כך שהיא לא יכולה לנהל תמיד את ה... בוא נעשה ברשותך סדר. בבקשה. לכניסה קרקעית יש טעם אך ורק אם היא משיגה מטרה אסטרטגית סופית, והיא שבירת כוחו הצבאי של החמאס בעזה. ואין מטרה כזו. זאת המטרה הראויה למי ש... אבל כרגע אין מטרה כזאת, זה מה שאתה אומר. זאת לא מטרתה של הממשלה הזאת. כל דבר שהוא פחות מזה, זה בדיוק מה שהחמאס מבקש. הוא רוצה למשוך אותנו פנימה, לגרום לנו עבדות, להגדיל את החיכוך בינינו ובין האוכלוסייה האזרחית. זה סיבה, זה מה שראינו אתמול. הוא בסוף לצאת בתמונת ניצחון. זה פשר התנהגותו, התנהגותה של הזרוע הצבאית של החמאס. לפנינו עומדות שתי אפשרויות בסיסיות. להמשיך את המצב, את המוד פעילות הקיים, עם כל מגבלותיו. להמשיך תקיפות אוויריות ותולב. כי זה המקסימום שאתה יכול לעשות מבלי ללכת על היעד האמיתי שצריך להיות, וזה שבירת כוחו של החמאס בעזה. אתה יכול לעשות את זה. יש איזו התכנות לא רק צבאית, אלא יש איזו גם התכנות מדינית, כי אתה יכול לעשות את זה אם תיאמת עם המצרים, עם המפרציות. עם קטר. לא עם קטר. קטר היא השלם של החמאס, עם איחוד האמירויות. אוקיי. עם איחוד האמירויות. עם אמריקאים מנסתם כדי שהיא... זה טעות נפוצה, סליחה שאני... לא, אין בעיה. לא, כי קטר באמת אמורה גם לשלם במשכורות של החמאס את ה-40,000 חמאס. קטר היא שלם החמאס. והאחים המוסלמים, כן. והאחים המוסלמים באשר הם. אז אני אומר, תאום עם מצרים, עם המפרציות, עם אבו מאזן, עם הקהילה הבינלאומית, כשכל אלה שהם שותפים ברצונם ליעד שלך לשבור את החמאס, אז אתה יכול לעשות מבצע עם כל מה שזה אומר, ולהגיע ליעד אסטרטגי של שינוי המציאות. אבל זה לא הסיטואציה. לא, זה אומר, טועים שאין לדעת. אני הרי תוקף את הממשלה מהכיוון ההפוך לזה של סגנית שר התחבורה. למה הממשלה רוצה בשימור, בסופו של דבר, בשימור שלטון החמאס בעזה ובסטטוס קוו? כי היא לא מוכנה להקריב את הסטטוס קוו ביהודה ושומרון. אי אפשר יהיה לעשות... כלומר, בגלל שהיא לא רוצה להתקדם עם אבו מאזן בגדה... יפה הגדר זאת. בגלל שהיא לא רוצה להתקדם להסדר מדיני רחב, עם הסכמה אזורית, עם אבו מאזן בתמונה... היא גם לא מוכנה ללכת למהלך. היא רוצה חמאס בעזה, רק מה שלא יראה. אם יורשה לי, לא אנחנו בחרנו את חמאס. לא הייתה, אתה מדבר כאילו נתניהו בכבודו ובעצמו הביא את חמאס. זאת ההחלטה לקיים מערכת בחירות דמוקרטית בעזה, והם בחרו את חמאס כנציג העליון שלהם. לכן בוא נכבד את העובדה שיש לה השכנים שלנו רצונות ומאוויים. אנחנו לא יכולים לכפות עליהם שאיפות שלנו לשלום אזורי. אענה לך על הערתך. האחד, כאשר הייתי סגן שר הביטחון, התרחשה ההשתלטות של החמאס על עזה, והיא הייתה בכוח ברוטלי, וגם במערכה דמוקרטית. כמו שרק נוסעים. בלי שום דמוקרטיה, בלי שום דמוקרטיה. אני פשוט זוכר, אני לא מבוגר, אבל 7 שנים לאחור אני עוד זוכר. הם השתלטו על עזה לא בכוח הבחירות, אלא בכוח הנשק. בכוח השלחת אנשים מגגות. ואומר, אור אלו בצדק, זרקו את אנשי הפתח מהגגות, ולא מקומה ראשונה אלא מה-17, אל הרחוב. כך הם השתלטו על עזה, שיפסיק עם המיתוס הזה. עכשיו, סקרים שנעשים בעיצומם של הימים האלה, מראים שהתמיכה בחמאס היא בערך 15-20% מקסימום, וכל היתר... וכל מערכת הביטחון יודעת שביהודה ושומרון חמאס הייתה שולטת בשטח. יש כנראה מקורות מודיעין. אז האשליות האלה, כאילו שמדובר באוכלוסייה שוחרת שלום, שארגון טרור השתלט עליה, זאת אשליה. צריך לכבד את רצונו של העם הערבי, להמליך עליו ארגון טרור. אני חושב שני דברים. דבר שם בתחום הצבאי, לצערי אני לא מסכים עם מערכות של...
חבר הכנסת לשעבר וסגן השר לשעבר סנד. אני לא חושב שגם אם נשיג הסכמה בינלאומית רגעית לחיסול החמאס, מכיוון שחיסול החמאס זה ייקח לא שבועות, כי אם חודשים, ההסכמה הזאת תתפרק, אז בואו לא נשלה את עצמנו. ולכן האפשרות הזאת היא לא ריאלית. בואו לא נשכח גם את מלחמת לבנון הראשונה, שיצאנו לשינוי המשטר בלבנון. זה התבגרנו והתפקחנו. אני לא יודע, שמעתי שר החוץ אתמול, אני לא יודע דרך אגב איפה הוא היה. הוא מדיניות חוץ משל עצמו. אני לא יודע איפה הוא היה במלחמת לבנון השנייה, אני יודע איפה אני הייתי, אני הראשונה, אני הייתי מגד מילואים. מה האלטרנטיבה? תכף אני אתייחס. אז זאת נקודה אחת. ברמה הצבאית טקטית, אני בהחלט חושב שלעשות... להיכנס פנימה ל2-3 קילומטר לאורך הגדר, כאשר המטרה היא להשמיד את המנהרות שמואב קרא להם האסטרטגיות. זאת מטרה צבאית ברורה, ניתנת להשגה. זה לא סיפור של שבועות, זה סיפור של ימים. אולי לא נשיג את כל המטרה, אבל ב3-4 ימים אפשר להשמיד את רוב הכניסות למנהרות האלה, וזה מה שצריך לעשות. ברמה המדינית זה סיפור אחר. ברמה המדינית צריך לפתוח אופק מדיני. אני חייב לדעת לכם השלב הזה. תודה רבה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, עומת השר שטייניץ לרעיון מיוחד. הקריאה שלכם פה לפטר את שר החוץ... שלי. אני אומר, הקריאה שלכם פה לפטר את שר החוץ היא רועמת. אני קראתי כבר לפני שבוע לעשות את זה. אני חושבת שמסיבות עיתונאים ככה באמצע מלחמה. זה עכשיו ברצועת עזה, אנחנו רואים כיפה שם. וגם שיגורים, המשך השיגורים, המשך התקיפות ברצועה. היום התשיעי למבצע צוק איתן. כבר חוזר. המשך, אוקיי.